לילה טוב, אורות התשובה, פרק י"ב, הלכה, סעיף ט. המוסר בקולו האלוהי בא לתוך הנשמה, מחיי כל העולמים כולם. המוסר, העשות טוב, לא עלה בדעתי שהמילה מוסר זה מלשון לאסור, אז זה גם אסור וגם הגבלה, אבל זה גם איזשהו קשר, מוסרות, כאילו, כמו חבל. אז החיבור בעצם עם האלוקות, שזה התשובה. זה מוסר בקולו האלוהי, בא לתוך הנשמה. מחיי כל העולמים כולם, הוא בא מתוך התמונה הכללית, כמו שתראו. ההוויה היא בכללותה ולא שום חטא. כשיש הסתכלות בגדול, אז לא רואים שום חטא כלל, כי הכל נכנס לפאזל. גם המעשים שמצד עצמם הם נראים כחטא, בהסתכלות הכוללת אין שום חטא. זה קשה לתפוס, זה כאילו קל להגיד. אבל כשרואים את התמונה כולה, רואים איך הכל בדיוק במקום. ואין רע כלל. החטא הוא מצוי רק בערך הפרטים. כמו שאמרנו, כל הרע הוא רע לכאורה. וכשמסתכלים על ה... והוא רק מצד הכלליות. והוא באמת, המעשה הרע, באמת בפני עצמו הוא רע. אבל כאשר כל המעשים, כולל המעשה הזה, מתגלים באחד המחתה, במכה אחת, ובהסתכלות הכוללת, אז אין שם רע כלל. אצל הכלל הכל מתאים להרמוניה נצחית. והמעשים שההרמוניה הנצחית מתגלה על ידם הם הינם המעשים הטהורים המשוללים מכל חטא עוון ופשע. למשל מכירת יוסף. היום ונורא. אבל, זה פרשת השבוע כמובן, אבל, חנוכה שמח, אבל כשהתמונה הגדולה מתגלה, רואים שהכל מאת השם. אתם חשבתם לרעה, והאלוהים חשבה לטובה. הכל משרת את התכלית השלמה, המושלמת, שאין מעבר אליה, אין יותר מושלמת ממנה, שהקדוש ברוך הוא מנהל כאן. וחיים כאלה, שמעשים כאלה מהם מפקים, זהו הדבר שהנשמה דורשת. אז כאילו, לא, זה יפה, כאילו, בעצם מתוך, על סמך הדבר הזה שבסוף הכל מתגלה כטוב, אז הנשמה רוצה כבר עכשיו להיות טוב, להיות בטוב. אתם מבינים? זה כאילו... כי אפשר להגיד שאני כאילו מכשיר פה דברים רעים, אבל זה לא. גם הנשמה הפרטית של כל אחד ואחד עכשיו רוצה להיות מחוברת עם המציאות הכללית הזאת שיכולה להכשיר כל דבר, שהכל בתוך הכשר ממילא. אז תבינו איזה אנרגיות יש פה פתאום לנשמה שבתשובה. כי היא בעצם שואפת לאותו הטוב שבעצם כשהוא יגיע, אז הוא יגלה שבעצם אין רע בכלל, כולל המעשים הרעים שלה עצמה או של כל מישהו אחר שעשה משהו רע איתם בעולם. היא רוצה להתחבר עם הדבר הזה של טוב אבסולוטי, כולל מוחץ שאין בו רע ולא היה בו רע אף פעם. זווית הסתכלות שקראנו לה באחד הפרקים פה ככתר, להבדיל מחוכמה ובינה.
והיא משיגה אותם באור, אותם באור מקור חיי כל החיים, אור מקור יפעת, אור אינסוף, שהיא אליו כה שקוקה, משתוקקת, קשורה ועורגת באין קץ ותכלית, בתשובה עילאה, בחופש עליון, בעליצות דרור ובחרדת קודש קודשים, מלאה חוכמת עולמי עולמים. זה אני כבר לא מסביר. אני כבר די כרגלי. כאילו, אחרי שהסברתי את הרעיון הכללי, אז דיוקי המילים פה, זה לדעתי מעבר לכל אפשרות להסביר. לא יודע, אני לא יודע להסביר. נראה לי שזה פה, מה זה תשובה הילאה בחופש עליון בעליצות דרור, בינה, או בחרדת קודש קודשים, כנראה חוכמה. לא יודע, איזה ספירות פה נראה לי. אבל הנשמה מרגישה, התמונה, הציור, את המילים המדויקות האלה, שאנחנו לא מסוגלים, כל כך מדויקות שאנחנו לא יכולים לתפוס אותן. עד כאן, לא יותר.